את הניקוז, את האזור המתון של גב ההר, וככה שאם אני שואל מה המערות שמאפיינות את גב ההר, הייתי אומר שזה מערות שיש להן קשר מובהק לאקלים או למערכות האקלימיות של פני השטח כיום ובעבר הלא רחוק. זה לא הולך אחורה לעידנים גיאולוגיים בתנאים מנותקים לחלוטין ממה שמתרחש היום, כמו שראינו במערות של מזרח ההר. שרו לי 5 דקות, שאותם אני אנסה לנצל למערב ההר. אוקיי, דוגמאות נוספות, וכן נעבור דרך הדוגמה הזו, כי ראינו את בורות עופרה, שהם אולי דוגמה ספציפית, אבל יש לנו פה דוגמה נוספת ואקזוטית, של מערת האומה, שהתגלתה מתחת לבנייני האומה, או יותר נכון, או ביותר מדויק, התגלתה בנקודה שבה נמצא היום האולם, אולם הנכנסים והיוצאים של הרכבת המהירה בין ירושלים לתל אביב. אני לא נסעתי בה, אני לא יודע אם הגיע לתל אביב, הוא עדיין רק לנתב"ג, תקנו אותי. אבל הרכבת המהירה הזו שאמורה לקחת אותנו ב-28 דקות מארלוזרוב לבנייני האומה, שם בעומק של קרוב ל-90 מטר נמצא האולם הזה, ורגע לפני שהגיעו אליו במהלך החציבה, החוצבים הגיעו, חשפו פתח כזה, והראיתי קודם מה הפתח הזה, אחרי סופת גשם מתמשכת של כמה ימים, מה העוצמה שלו מבחינת הנגר שזרם אל האזור החציבה. אתם רואים פה את הכלי הזה ורק את הגורן שלו שמציץ החוצה, כל החלק טבול פה מתחת למים, והדבר הזה יצא מתוך נחל תת-קרקעי. שוב פעם, אפשר להכליל אותו בתופעות שיותר מאפיינות את גב ההר, איפה שיש ניקוז מפני השטח אל תת הקרקע, באזור המתון יותר, כאמור, של גב ההר, שראינו את הדוגמה בבורות עופרה, ופה אנחנו נראה קצת תמונות מתוך מערת האומה, קראנו לה, נחל, הנה אתם רואים פה את ישראל בתוך הערוץ התת-קרקעי, עם קצת זרימה בוצית, ופה את ינון משכשך ידיו במפלון לאורך הנחל התת-קרקעי הזה. זה המיפוי של הנחל, זה האזור שראינו בו קודם את הכלי, כלי המכני, שרק המנוף שלו הציץ החוצה, אז זה נובע מכאן. יש מקטע שנחצב במהלך העבודות, ואז הפתח שראינו הוא כאן, וזה ממשיך 600 מטרים. איך זה נראה על פני השטח בצורה סכמטית? אז שמנו את זה על תצלום אוויר, תצלום לוויין, אנחנו רואים את זה יוצא מכאן, כן, תחנה מרכזית, בנייני האומה, אנחנו רואים את זה יוצא מכאן וממשיך הלאה לכיוון תחנה דלק אגד. כולנו מכירים את הכניסה לעיר בירושלים. אז זה המהלך שזה עושה מתחת לקרקע. סך הכל עם ההסתעפויות והכל 800 מטר של מוביל תת-קרקעים, קמינים שחודרים אליו, מאוד מרשים. אז שוב פעם אנחנו מסתכלים על החתך הזה, זה אולי דוגמאות מייצגות מגב ההר. כשאני רוצה ללכת מערבה, או כשאנחנו נלך עכשיו ביחד מערבה ונסה לראות מה מאפיין את המערות של מערב ההר, אז גם את זה נעשה דרך סיפורים מהשטח. המערות של מערב ההר מאופיינות על ידי מערות אולם. איזה מערות אולם אנחנו מכירים במערב ההר? מערת הנטיפים, לגמרי. מערת התאומים, לגמרי. זה המערות שיותר מאפיינות את המורדות המערביים, שאנחנו יורדים מערי יהודה ומערב, אז אנחנו נראה יותר את הדברים האלו. זה לא שאין מערות מבוך במערב ההר, וזה לא שאין מערות אולם במזרח. אנחנו מדברים פה על התופעות המאפיינות, גם את זה נעשה, סליחה, אני רץ מהר על השקף הזה, אז נתעכב עליו רגע, גם את זה נעשה דרך סיפורים, ופה אנחנו מביאים דוגמה ממנהרת הקו החמישי. יש צפי שירושלים תגדיל את מספר תושביה בצורה כזו שכמות המים שמובילים אל העיר לא תספיק לאוכלוסייה, ולכן היה פרויקט, או אולי מסתיים כרגע, הקמה של פרויקט שנקרא פרויקט הקו החמישי. הקו החמישי שיוביל מים מכיוון החוף, ממתקני התפלה בחוף, לעיר ירושלים, ובמסגרת הפרויקט הזה יש מקטע לא מבוטל של מנהרות חצובות בסלע, שמובילות את המים בשיפוע מסוים, כאמור, מאזור החוף עד להר. ואנחנו רואים פה את אחד המקטעים החצובים האלו, שבנקודה הזו, כשהוא חצה את תצורת ורדים, הוא הגיע למערה, שאנחנו, מרכז לחקר מערות, נקרא לבדוק אותה, מצאנו
מצאנו שאנחנו נמצאים בסביבה מוכרת מבחינת סוג המערות, סוג המערות המאפיינת מערב ההר. תפסנו רכבת שלקחה אותנו פנימה, הרכבת מסיימת במכשיר החציבה, הטאנלינג בורינג משין, ה-TBM, הוא מכשיר באורך של 80 מטר, עוברים דרכו, ובצידו האחר, הנה ראש הקידוח של המכשיר הזה, ראינו קודם את אזור חדר הבקרה שלו, נכנסים לתוך מערת אולם, שמכיוון שהיא נמצאת במפנה המערבי שפונה לכיוון האזור, לכיוון הים התיכון, זאת אומרת לכיוון הגשמים שמגיעים מהים התיכון, אז בשונה אולי ממה שאנחנו רואים במזרח, במערות המבוך, פה יש שפע של זקיפים ונטיפים שהושקעו במערה הזו אחר היווצרותה. הדוגמה הכי קלאסית לזה זה כמובן מערת הנטיפים. אז זה המיפוי של המערה, ואתם יכולים לראות, אוקיי, היו קצת קריסות ובולדרים וכולי, אבל בסך הכל אנחנו מדברים על מערת אולם, אליפטית כזו, קלאסי למרחב הזה של מערב ההר. ובתוך הפרויקט הזה לא נחנו אחרי פעם אחת, נקרנו לפרויקט פעם נוספת, גם אז תפסנו את הרכבת המפורסמת, הרכבת האיטית ביותר באזור ירושלים ללא ספק, ושוב דרך ראש הקידוח נכנסנו הפעם למערה נוספת, מערת זובלין 2, זובלין זה השם של החברה הגרמנית, אתה מזהה את הדוגמן בו, אז מערה עם שפע של בריכות וקישוטים של זקיפים ונטיפים בפנים, כאמור נופים קלאסיים של מערב ההר. אני לא אמשיך ואספר על מערת התאומים, כי זה סיפור ארוך, ומבחינת הנושא כרגע אנחנו ראינו מספיק דוגמאות, אבל הסיפור הזה גם הוצג בעבר, אפילו בבמה הזו, ופעמים רבות, ככה שאני מאמין שהקהל מכיר ויודע, וזה בסך הכל סיפור נוסף שמדגים את הדברים שאנחנו נתקלים בהם באותן מערות. אוקיי? אז נעבור על ה... אוקיי, בסדר. אז יש לך שם הכפתור end, נכון? אתה יכול ללחוץ עליו? אוקיי, זה ממש end, בסדר. אז תודה רבה. תודה לבועז לנפורד. אנחנו נצא ל-10 דקות ככה של תה ועוגה, ואז נתחיל בעצם במושב הראשון של הכנס. מוזמנים. Hey.
אחת, שתיים, שלוש. השירים ששרנו אז את שמי הפז אתם זוכרים בערבים מתחת גג של כוכבים עם חברות וחברים היינו לפעמים שרים אתם זוכרים את הטיול עם המדריך ההוא שאול ואיך ארון שיק הביריון לוחץ אקורדיון וגם צועק בקול אדיר עכשיו כולם כולם לשיר ובלילות הכי קרים היינו סתם מאושרים עם בדל סיגריה ראשונה לוקחים ללב ולריאות משתעלים ושואלים ומחכים להפתעות יום שישי על הגדר עם הידיים בכיסים ואליהו השמן אומר מילים נורא גסים אבל בחושך לא ראו איך שהסמקנו וגמרו עומדים שעות ומביטים על אריאלה הקטנה ואיך עסיס עבד יחים מכתים את לובן חולצתה ואת ליבנו התמים אשר רוקד לאומתה אתם זוכרים את השדות הנרקיסים בשבתות הכל עבר כל כך מהר וקצת קשה להיזכר איך פעם זה היה פשוט לשיר לחיות ולא למות אתם זוכרים את השירים ששרנו אז את שמי הפז אתם זוכרים בערבים מתחת גג של הכוכבים עם חברות וחברים היינו אבל פה עמוק
מתעורר אם את הסתר. אם תתאי ושוב תבואי עוד אהבתנו פה היווה אני איתה. עוד אני פוסע לחפש אחרי אהבת חיי, ואני יודע תמה העולם אני פוסע לחפש אחרי